נעבור למערכת הפוליטית, שם כבר צופים את הסערה הבאה שתגיע מכיוון חוק המואזין שיקודם בפתיחת מושב הקיץ. לפי החוק תאסר השמעת קולות מואזין בשעות הלילה המאוחרות ובשעות הבוקר המוקדמות, אולם כרגע לא ברור אם הסיעות החרדיות יתמכו בחוק. נעבור אל כתבנו המדיני אלירן טל, החוק הזה נחשב נפיץ, האם שוב איום הבחירות מרחף מעל העתיד הקואליציה? החוק הזה בעיקר עושה כאב ראש גדול ליו"ר הקואליציה דודי אמסלם דנה, ואני מאמין שהוא אומר לעצמו, מה אני צריך את התפקיד הזה, כבר עדיף לי להתמודד לרשות עיריית ירושלים. זה קורה כאשר ראש הממשלה מנחית עליו הנחיה להעביר את חוק המואזין כבר במושב הקרוב שיפתח בעוד חודשיים, אחרי שהחוק הזה שעבר לפני שנה בקריאה טרומית איפשהו נח בקואליציה כשניסו לקדם חוקים רגישים אחרים. אני מזכיר לך שבמאי גם הקריאה השנייה והשלישית המשמעותית מאוד בנוגע לחוק הגיוס, ובעיה גדולה מאוד לקואליציה סביב שני החוקים האלה וליציבות של הקואליציה, כאשר חברי הכנסת הערבים באופן מסורתי אגב יש להם שיתוף פעולה עם המפלגות החרדיות, למשל חוק המרכולים, חוקי השבת. המפלגות הערביות לא הצביעו נגד החוקים האלה, למעשה סייעו לחרדים להעביר את החוקים האלה, ועכשיו החרדים רוצים בתמורה לתת למפלגות הערביות את הזכות להעביר את חוק המואזין, ודודי אמסלם צריך עכשיו לשבור את הראש ולהחליט מה הוא עושה, כדי שבכל זאת המפלגות החרדיות, אם לא יצביעו נגד החוק הזה, לפחות יימנעו. כן, בהחלט, פרשננו שמעון ריקלין, זה נראה שהנה הפיצוץ הבא, הסערה הבאה שעוד נדבר עליה רבות מגיע. תראי דנה, אנחנו נמצאים במצב אבסורדי שבו הרבה פעמים זכויות הרוב נרמסות בגלל כל מיני מיעוטים. אנשים בערים מעורבות וגם לא בערים מעורבות סובלים כל כך הרבה מקריאות המואזין שמעירים אותם בבוקר. מה עוד צריך לקרות כדי שהממשלה תעביר את החוק הזה? תראי כמה זמן אנחנו מתקשקשים בעניין הזה, ממשלת ישראל, ממשלת ימין, בבקשה לשלוט, הציבור בחר בכם בשביל זה. אני חושב שזה אגב אפילו לא ימין שמאל, זה באמת דרישה, בקשה הכי פשוטה. אנשים רוצים לישון בלילה, מי שרוצה ללכת להתפלל שיתפלל, רק למה צריך להעיר את כל הסביבה בשביל זה? כן, אבל יכול להיות שהחוק הזה זה החוק שיביא לפיצוץ הבא בקואליציה, ואולי אנחנו לפני בחירות? תשמעי דנה, הרבה חוקים יכולים להיות, בסופו של דבר אנחנו ראינו שהמערכת הפוליטית נדרכת ומשתחררת באמצעות ועל ידי בן אדם אחד, בנימין נתניהו. כל עוד שהוא לא רוצה בחירות, לא יהיו כאן בחירות כנראה. זה, הגענו למצב אבסורדי שדווקא הוא שנתקף ונחקר ונלחץ, הוא נמצא במצב הכי טוב מבחינת הסקרים, החרדים נבלו, ראינו מה קרה בחוק הגיוס, לא צפה שדווקא על זה ילכו לבחירות, אבל אם את שואלת אותי האם בטוח שבחודשים הקרובים לא יהיו בחירות, לדעתי, בניגוד למה שאנשים אומרים, הכל פתוח. כלומר, ראש הממשלה יכול להיות שאיזה אינטרס יש לו ללכת לבחירות כרגע? יש מצב שבסופו של דבר, אחרי כל מה שקורה במערכת המשטרתית, האכיפה, המשפטית והתקשורתית, זאת אומרת, שהוא עובר יום-יום, ירצה לבקש גיבוי מעם ישראל, ואם הוא בא, אם הוא יביא הישג, לכאורה אני אומר, אני לא אומר את זה מידיעה, אני אומר את זה מצד ההיגיון, אם הוא יביא הישג, והיועץ המשפטי וכולם רואים את ההישג הזה, יש אנשים שאומרים, אחרי כזה הישג, היועץ המשפטי יתקשה מספר חודשים אחרי שנתניהו הרכיב שוב ממשלה, בניצחון גדול ובגיבוי גדול של העם, אחרי חודשים ספורים הוא שוב יפרק את הממשלה. לכן יש כאלה שחושבים שכדאי לראש הממשלה ללכת לבחירות, מאותו היגיון, מי שמסיר את הבחירות מעל הפרק, לדעתי טועה.